פה יש מישהו, פה. עם גילי סוט. מי מרק, כחול. בלו מרק, גילי סוט. בטח מאגף מימין. אני מחפש אותו, אני לא רואה אותו. פה. יש לכם רימונים? מאחורי העץ הזה. הנה, הוא בעץ הזה, כן. כן, זה איתי. תיתן, שופיר, אני חותך ימינה. שניים לפחות. ירד. טוב. זהו, נגמר, נכון? כן. זה ראוי שלא יבואו עכשיו מנורפוסט מאחורינו. ליגול.